השמש, לא במול השמש. כבידאו. איך האוטו יגאל? אבל גם שני יגאל זה נקייה, אין מה לומר. אבל 130 זה לא נוסע. אבא, 138,000. זה לא נוסע הרבה. בוא תראה, תראי מה זה, 138. כמה שלך עשה? שלי? אבא. לא, זה אותו דבר. לא, שמע, זה יותר טעור. בוא נעלה. יותר טעור, יותר טעור. אתה 140...